ויוצא העבד כלסף ולצהב בגדים, ויתין לריקה ומגדנות, נתן לחיכה ולימה, ויוכלו ותשתו, וכנשים אשר עמו וילינו, ויקומו בבוקר, ויאמר שלחוני לאדוני, ויאמר אחיך ואמא, תשב הנרה איתנו, שמים או עשור אחר תלך. ויאמר עליהם אל תאחרו אותי, באדוני אצליח דרכי, שלחוני אליך לאדוני. ויאמר הוא נקרא לנערה ונשאלה אפיה, ויקראו לריקה ויאמרו אליה את אלהי אמא ישפה ותאמר אלך, וישלחו לריקה אחותם בית מניקתה בית אבת אברהם בית הנחשף, ויברכו את ריקה ויאמרו לה אחותנו את תגי לאלפי רבבה, וירש צריך את שער סוניה, ותקום ריקה בנערותיה, תתיר כפנם על הגמלים, ותלכנה אחריך איש, ויקח העבד את ריקה וילך, ויפחק בה מבוא באר לחיים רואים, והוא יושב בארץ הנגב, ויצא יסח לסוח בשדה לפנות תרב, וישם עיניו ביער בעיני גמלים באים, ותישא ריקה את עיניה ותראה את יסח ותיפול מעל הגמל, ותאמר אל העבד מנעים איש על עשה ההולך בשדה לקראתנו, ויאמר העבד הוא אדוני, ותיקח הסעיף ותתכס, ויספר העבד ליצחק את כל הדברים אשר עשה, ויביא היצחק אוכל שרה עמו, ויקח הבריקה ותהי לו לאישה ויאביה, וינחם יצחק אחרי אמו.